הרבה שואלים את השאלה, כמעט שאלה של הדור, של הורים על כל פנים, איך אנחנו מחנכים את הילדים שלנו בדרך נכונה, ואיך אנחנו מקבלים את כל מה שאנחנו הרבה פעמים עוברים עם הילדים שלנו. כמובן שיש בזה הרבה יסודות ויש להעריך בדבר הזה, אבל אחד הדברים היסודיים ביותר בדור שלנו זה דור שצריך חום ואהבה. היסוד הראשון של החינוך זה ללמוד איך לתת לילדים חום ואהבה, ולזכור שהרבה פעמים שאף על פי שהם לא מתנהגים בסדר, הם לא עושים את זה בגלל שהם לא ילדים טובים או בגלל שיש להם משהו מקולקל, אלא הם עושים את זה מצור צר. וכמו שיש ממרה בעולם, אין ילד רע, יש ילד שרע לו. ומכיוון שהילד עובר את מה שהוא עובר, אז הוא מתנהג הרבה פעמים לא בסדר. היסוד הראשון שצריך לבנות את כל המהלך וקומת החינוך, זה לזכור, הילדים צריכים אותנו, הם צריכים חום ואהבה ותשומת לב, ועל ידי שנותנים להם את החום ואהבה, הרבה פעמים מצילים אותם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.